חדשות ספורט, יום חמישי, 15 בספטמבר. היום בשלב הבתים של הליגה האירופית, מחזור ראשון, בשעה 10:05 בערב. שידור בספורט 5 באיטליה, אינטר מול הפועל באר שבע. זה פעם ראשונה שהפועל באר שבע משתתפת בשלב הבתים של הליגה האירופית. היום בשעה 8 בערב, בנתניה. מכבי תל אביב תארח את הקבוצה הרוסית, ז'נט סנט פטרסבורג, 8 בערב, שידור. ספורט אחד. זה פעם שלישית שמכבי תל אביב משתתפת בשלב הבתים של הליגה האירופית. היום כאמור יהיה המחזור הראשון. פעם ראשונה שמכבי תל אביב השתקפה בשלב הבתים של הליגה האירופית, היא סיימה רביעית עם 2 נקודות ולא העפילה לשלב הבא. פעם שנייה שמכבי תל אביב השתתפה בשלב הבתים של הליגה האירופית, היא הצליחה להעפיל לשלב הבא, שם היא הודחה על ידי באזל. במחזור הראשון שמכבי תל אביב השתתפה בעונת 2013-2014 בשלב הבתים של הליגה האירופית, אז במחזור הראשון היא סיימה בתיקו 0-0 מול הפועל ניקוסיה, כאשר ברק יצחקי מחמיץ פנדל, וזה היה בהשתתפות שלה פעם שנייה כאמור בשלב הבתים של הליגה האירופית בעונת 2013-2014. ובמחזור האחרון בעונה, באותה עונה בשלב הבתים של הליגה האירופית בתאריך 12 בדצמבר 2013, מכבי תל אביב ניצחה 1-0 את בורדו והעפילה לשלב הבא משער של ערן זהבי בפנדל בדקה ה-72 במחזור האחרון בשלב הבתים של הליגה האירופית, פעם שנייה שמכבי תל אביב אז השתתפה בשלב הבתים של הליגה האירופית, ואז ניצחה בתאריך 12 בדצמבר 2013, 1-0 את בורדו, 1-0 את בורדו משער של ערן זהבי בפנדל בדקה 72, ואז היא הפילה לשלב הבא ושם היא הודחה על ידי באזל, וכל זה בעונת 2013-2014. אז כאמור היום מכבי תל אביב תשתתף פעם שלישית בתולדותיה בשלב הבתים של הליגה האירופית. כדורגל, ישראל ירדה בדירוג ופה למקום ה-98, מקום ראשון אגרטינה, מקום שני בלגיה, מקום שלישי גרמניה, וכל זה בדירוג פיפה, וישראל ירדה למקום ה-98 בדירוג פיפה. כדורגל, אתמול במשחקי שלב הבתים של הליגת האלופות, מחזור ראשון ניצחה ריאל מדריד את ספורטינג ליסבון 2-1. לריאל מדריד כבשו רונלדו דקה 89 ומורטה דקה 95, וריאל מדריד הפכה פיגור של 1-0 מול ספורטינג ליסבון בספרד. המשחק היה משער של ברונו סזר שהעלה את ספורטינג ליסבון ל-1-0 בדקה 48, אבל ריאל מדריד הפכה את התוצאה בסיום המשחק וניצחה בסיום כאמור 2-1 את ספורטינג ליסבון במחזור הראשון בשלב הבתים של ליגת האלופות. במשחקים מרכזיים שהיו אתמול בשלב הבתים של ליגת האלופות, ניצחה מנצ'סטר סיטי 4-0 את מינכן גלדבך במשחק שנדחה ביום שלישי בגלל סופה. למנצ'סטר סיטי כבשו אגוארו 3 שער, וכמו כן כבש למנצ'סטר סיטי יאנשו. ובסיום הניצחון 4-0 למנצ'סטר סיטי על מינכן גלדבך הגרמנית. בשלב הבתים של ליגת האלופות, מחזור ראשון. במשחקים מרכזיים נוספים שהיו אתמול בשלב הבתים של ליגת האלופות, מחזור ראשון, נפרדו יובנטוס וסביליה בשוויון 0-0.
קלברוש הפסידה אתמול 3-0 בבית ללסטר. ממשחקים נוספים שהיו אתמול מרכזיים בשלב הבתים של ליגת האלופות, טוטנאם הפסידה 1-2 למונקו, ולגיה ורשה הפסידה 6-0 לדורטמונד. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.